פלמן? מי זה אמיר? עורך דין פלמן? ירדתי להגיד שלום. יאללה, בוא נגיד שלום. ההרפתקן. אופלה. מה קרה? סתם, נתתי בזה. אפשר להגיע לפה ברכבת, בשביל מה כל הווג'רס? הופ. שחרר את הגרד שתן לו אופנוע לרדת. רמלי, אני רוצה אוויר, אני בתנועה. איזה יופי. קצצו אותם, אתה רואה כולם באים, אבל קצצו את רובם. היי, ראית את הטן? טן. ראיתי. מה היה בשביל הזה של ההצטרה? כי היה שם איזה תמונה של שמשון הגיבור, כאלה. בעצם חוצים כאן שמאלה לתל צפית, ובעצם איפה שהיה כל המלחמה של דוד וגוליית, תל צפית, תל הזקה. התחיל להתעייף. כן, האחרון גומר אותי אחי. די. ממש בסבל. אז לא? אז אין לך שאלה, מה זה?